התחלנו. אוקיי. היום אנחנו נפגשים בפעם ה-130 מטעם המבצע של מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית, שאנחנו קוראים לו באנגלית Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום הוא השני, זה נכון? כן. השני בדצמבר 2021, פגישה, אני חוזר, 130, כל הפגישות שלנו מוקלטות, ותוך כמה ימים כל אחד יכול להיכנס מה שהוא אמר, תבוא, אל תדבר, רק תהיה נוכח. סליחה, יאיר, רגע, מה אתה אומר, יאיר? אני השתקתי אותו, מדבר בטלפון. אז שלא ידבר כשאנחנו שומעים, כי זה מפריע. טוב. היום, היום אנחנו אמורים להמשיך כדי שנוכל פעם לסיים את המאמר שדוקטור מוניק דהן ואנוכי כתבנו על ספר השירים, מדוע יחיאל דינור שרף והשמיט כל עותק של ספר השירים. אבל לפני זה, אני חייב לשתף את כולנו בשני דברים. הדבר הראשון זה מה שבלה סיפרה לנו 5:45 כשאנחנו נפגשים כדי לקשקש. שלום, אנה. שלום, שלום לכולם. שלום. אני מבקש מבלה לנסח את מה שהיא סיפרה לנו, כי יש בזה לדעתי משהו מאוד מעודד על כך שחברה מהקבוצה שלנו מוצאת במה שאנחנו עושים לא רק יכולת להרחיב את ידיעותיה על קצטניק, אלא גם דברים בביוגרפיה שלה שקשורים לקצטניק. בלה, בבקשה. טוב, סיפרתי לפני כמה דקות שהתחלתי לקרוא את הספר סלמנדרה של קצטניק, שזה ספר כשהייתי בת 12, קראתי כמה ספרים של קצטניק במסגרת עבודה שכתבתי לבית ספר, אבל את סלמנדרה לא קראתי. וכיוון שפרופסור שיינטוך סיפר שסלמנדרה זה בעצם קורות הקהילה היהודית בעיר סוסנוביץ בפולין, ואבא שלי בא מסוסנוביץ, אז ככה הסתקרנתי והחלטתי לקרוא את הספר והתחלתי, ומצאתי שם תיאור של האירוע שהתרחש בימים הראשונים כשהנאצים נכנסו לפולין. זה עדיין לא היה הצבא, אלא איזושהי יחידה, כמו שיחיאל אמר, יחידה שהתפקיד שלה היה לזרוע טרור בקרב התושבים, ובאירוע הזה הם הודיעו שכל הגברים צריכים להתאסף בכיכר העירייה. הם החזיקו אותם שם משהו כמו יומיים וחצי, ותוך כדי הם היכו והרגו וצעקו ואיימו ללא אוכל, ללא מים. ואני זוכרת בתור ילדה, או אני לא יודעת אפילו מתי, אבא שלי סיפר על האירוע הזה, לא בצורה כל כך נוקבת וקשה כמו שקצטניק מתאר, אבל הוא סיפר שבעקבות האירוע הזה, אחרי ששחררו אותם, הוא חזר הביתה וארז תרמיל, וברח לברית המועצות, כמו שעשו הרבה מאוד יהודים מפולין, ובעצם בברית המועצות הוא בילה את כל שנות מלחמת העולם השנייה. ולכן גם ניצל. ולכן גם ניצל, בניגוד לבני משפחתו, שלא הסכימו לבוא איתו לברית המועצות, כי לא יהיה שם אוכל כשר,
אימא ואבא חורג שלו והאחים הקטנים נרצחו. שתי האחיות שהיו כבר בוגרות ועבדו במחנה עבודה, ניצלו ואחר כך הקימו משפחות וכן הלאה. אבל כך בעצם הוא ניצל. כן, דרך אגב, בלה, לגבי האוכל הכשר, לי יש בבית תמונה של הסבא שלי, האבא של האבא שלי, שהיגר, אני לא יודע אפילו באיזה שנה, כנראה, ודאי לפני מלחמת העולם השנייה, כאילו רצה להגר לארצות הברית, הגיע לארצות הברית, הצטלם בחנות צילומים, וזאת התמונה שיש לי, ואותו סבא שלא הכרתי, כן, יש לו חזות כמו של י"ל פרץ, עם שפם גדול, וברגע שהוא הגיע לניו יורק, והוא ראה שיהודים אוכלים לא כשר, לקח את רגליו וחזר לפולין. ויש להניח שבזמן המלחמה לא שרד. עכשיו, הסיפור של בלה מזכיר לי להוסיף עוד פרט קטן, שבימים הראשונים שאותה יחידה, שאפילו יש לה שם, כרגע שכחתי את השם, יחידת טרור, שנכנסה כדי לזרוע טרור ולהפחיד את האוכלוסייה. מה הם עשו, לפי מה שקצטניק מספר, והוא היה שם, יש שם תיאור נוראי, שלקחו מספר, עשו כל מיני דברים, לקחו מספר יהודים, ובסוסנוביץ' היה איזה מקום בשוק, מקום מרכזי, שהיה בנוי, כמו אתם יודעים, בצפון, ליד בית לוחמי הגטאות, האקוודוקט הרומאי, שערים שערים, כן? שערים שערים, והעמידו, אני לא יודע כמה שערים היו, העמידו יהודי אחד בכל שער, כן? ולכל יהודי הכריחו לעשות פוזה לצילום, פוזות מצחיקות, וככה צילמו אותם כדי לבזות את היהודים ולשלוח כנראה את הצילומים האלה לחוץ לארץ, לא לחוץ לארץ, לגרמניה, בתוך הגישה שלהם שיהודים הם לא בני אדם אלא תת אדם, ורצו להמחיש את זה על ידי סצניזציה גרוטסקית, וקצטניק מתאר את זה בארוכה. קצטניק, פעם כששמעתי את נתנאל קצת נחרדתי, היה איזה טון ליווי במה שהוא דיבר, שכאילו קצטניק ממציא דברים בכתבים שלו. לדעתי, קצטניק יש לו מספיק זוועות נאציות כדי לא להמציא שום דבר. ואני אומר את זה באופן חריף, כמובן שכל מי שיוכל להוכיח את ההפך, ברוך הבא. אנחנו לומדים להיות חוקרים, ואנחנו מחפשים את האמת. אותה אמת שגם אנשים אחרים יכולים לעשות וריפיקציה, לאמת אותה. כן? אמת ואימות לאותו שורש. קצטניק לא היה צריך להמציא לדעתי שום דבר. עכשיו, באחת השיחות שלי עם נתנאל לפני שבועיים, הוא אמר לי, כשהוא קיבל ממני את הספר סלמנדרה, כי הוא מאוד רצה לקרוא בו, שהוא חושב שהוא יספיק עד יום שני, לא כל שכן עד היום. השאלה שלי היא, נתנאל, אם הספקת לקרוא בספר, נשמח לשמוע רושם לא מנוסח בכתב, אלא רושם אישי שלך, כן? אף על פי שאנחנו לא 5:45, אבל מותר לנו לקשקש מנהמת ליבנו מרושם ראשון. כן,
פרופסור שיינטוך השאיר לי את הספר החדש של מוניק דהאן, פסידונים קצטניק והאחר. אני עדיין לא סיימתי לקרוא אותו, אני בפרק השלישי והאחרון, וכרגע הוא עלה לי הרבה תהיות, אמנם זה מאוד מעניין, אני פשוט פחות פחות מתחבר לעניין הזה של פסידונים, אבל אני חושב שהיא מאוד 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 יסודית, והתיאוריות שהיא מציגה מאוד מעניינות. אני כן חושב שיש הרבה דברים שחשודים בעיניי קצת כאנכרוניזציה, סך הכל קצטניק כנראה לא הכיר סוציולוגים אחרי מלחמת העולם השנייה, כשהוא כתב את סלמנדרה והמציא את השם שלו, אבל בכל זאת, אני חושב שכל דבר זה מבורך מאוד, וחיבור שכזה שיעורר שיח זה בהחלט דבר גדול מאוד. ובכלל, גם אם אני חולק, אז אני חושב שזה טוב שכל אחד יגיד מה שהוא חושב, כל עוד הוא אומר את זה בשמו והכל יהיה בסדר. יש לי שאלה, נתנאל, האם מהספר הזה של מוניק דהאן, כן, ממה שקראת עד עכשיו, למדת דברים על יחיאל פיינר או על קצטניק שלא ידעת ואתה חושב שהם דברים אמינים? אני חושב, לא. כאילו לא עולה לי דוגמה עכשיו, אבל אם היא כתבה את זה, אני סומך עליה שיש לה סימוכים לזה, ושהיא לא כותבת סתם. יש לה 330 הערות, או בערך מספר כזה של הערות. זאת אומרת, אני שואל שאלה כזאת כדי להבין, כשאתה קורא את הספר, כל מקום שאתה מגיע למספר הערה, אתה הולך להערה? לא כולם, אבל הרבה, במיוחד אלה הארוכים. אלה הארוכים אני תמיד קורא. מה אתה אומר? את האלה הארוכים אני תמיד קורא. אוקיי, אז אני מבקש... אני כתבתי לי רשימה של מה התחדש. אז נתנאל, אני מבקש להעיר הערה על התשובה שלך, ותקבל את זה כעצה של אחד זקן ורגיל בעניינים האלה של מחקר. אוקיי. ההערות שבאות פתאום בשורה, ואחר כך לפעמים ההערה היא לרגלי העמוד, או במחקר אחר הם בסוף הספר. תזכיר לי, אצל מוניק דהאן הם לרגלי העמוד, נכון? לרגלי העמוד. אוקיי. לדעתי... סליחה פרופסור, אני מצאתי אתמול... לא, אני באמצע תשובה, אז אי אפשר עכשיו, חכי רגע, קצת סבלנות. לדעתי, מחקר באוניברסיטה, בדרך שאנחנו הפרופסורים למדנו מהמורים הפרופסורים שלנו בדורות הקודמים, ומהדרך שאנחנו מנחים את אלה שאנחנו מלמדים ושכותבים דוקטורטים, כתבו ויכתבו תחת השגחתנו. אנחנו מנסים להסביר להם שמחקר קשור לשני חלקים שהם יחידה אחת. למעלה יש הרצאת הדברים, ואם יש הערה פתאום ולמטה יש ההערה, זה חלק אינטגרלי של הרצאת הדברים. לקרוא רק את הרצאת הדברים ולדלג על ההערות, זה לא לכתוב, זה לא לקרוא מחקר כמחקר, אלא זה לקרוא מחקר כסיפור לצורך התרשמות, אבל לא על ידי חיפוש כיצד האדם מבסס את מה שהוא אומר. אני אגיד יותר מזה. אנחנו התוודענו לפני עשרות שנים, מה זה, איך אנחנו קוראים לזה בעברית, כאשר ברדיו מצד ימין שומעים צליל אחד, מצד שמאל צליל אחר, וזה בעצם צליל... איך? סטריאו? לא שמעתי. סטריאו? בדיוק.
מחקר באוניברסיטה, בדרך שאנחנו אמונים עליה, זה לכתוב ספר סטריאופוני. אי אפשר לקרוא רק את הרצאת הדברים, ולא לקרוא מיד כשמופיע הערה, את ההערה. עכשיו, מה שאני אומר, נתנאל, זה לא פשוט. צריך לדעת לתרגל את עצמנו, מי שרוצה ללכת במסלול אקדמי, זאת אומרת, במסלול של מחקר, אקרא לזה אחרת, במסלול של חיפוש האמת, בעניין של האקדמיה, במסלול של כיצד בונים באוניברסיטה במחקר אמין, קומה על גבי קומה, כדי להבין מה יותר קרוב לאמת, וזה לא דבר פשוט להגיע לאמת. אז זה מה שיש לי להגיד, וזוהי העצה שאני נותן לנתנאל. הוא יכול לקבל אותה והוא יכול לא לקבל אותה, אבל אם נתנאל יקרא הלאה מחקרים אקדמיים רציניים, אני לא מדבר על אנשים, יש באקדמיה גם פייק אקדמיים, כן? אבל מחקרים רציניים, אם הוא יקרא רק את הרצאת הדברים, ולא יבדוק כל דבר שנאמר על מה זה מבוסס, אז הוא יקבל רק חצי אמת, והאם הוא יקרא עם ההערות, אחרי כמה שנים, זה לא יקרה מיד, הוא ילמד, או מי שיקרא ככה, עם ההערה, ילמד לדעת האם מה שנאמר למעלה, מסתמך על ידע מבוסס בהערה למטה. ואפשר עוד לדבר על זה הרבה, אבל אני לא רוצה, זה לא הנושא שלנו כעת. אנה, רצית להגיד משהו. קצת. אני מצאתי מוניקה דחן, the fragment of the books when she have the here we have the was here. I have the opportunity to translate again for Polish. So I was. By the way, I would like to ask when she will have this book in English. רוצה להבין, מה מצאת? The fragment of the presentation here of the Monika Dahan. מה זה הפרגמנט? איפה מצאת? In internet, this is what she presented for us. היא מדברת על ההצצה לספר של מוניק דהן שהיא... אני יודע, כן. אבל רגע, את מדברת ששמעת את ההרצאה שמוניק ביוטיוב מהפעם שעברה? לא, זה לא יוטיוב, זה חיה באינטרנט, the text, רק טקסט. באיזה מסגרת? I found when I was looking everything about the Katsetnik. בסדר, אני מבין. טוב, בסדר. עכשיו, מה השאלה שלה? כן. If this book will be in English also. Oh, yes. אם יש לך 40,000 שקל כדי לשלם למתרגם, אפשר גם שיהיה בפולנית. כן. לתרגם היום ספר מחקר, עם ההערות, מעברית לשפה אחרת, זה עסק של 40,000 שקל. בסדר. טוב. לפני שאנחנו ממשיכים, עוד מישהו רוצה להגיד משהו? רחל, שכחתי את השם השני. ג'ודי. יהודית, רוצות להגיד, כל דבר שאתם תוהות, רוצות להבין, אני מרגיש שאנחנו זרקנו אתכם כמו לכלבלב במשחק כדורגל באמצע המערכה השנייה, אז אם יש לכם שאלות, אוריינטציה, מה שתרצו, אתם לא חייבות, כן? כן. אתם במיוט או יכולות לדבר? כן, במיוט. אז למה הם במיוט?
הרי בגישה האינטראקטיבית שלנו, רצוי שכל אחד יהיה לא במיוט, כי אחרת אי אפשר להגיב. זה לא הרצאה כמו בזום בדרך כלל, כן? זה דיאלוג עד כמה שאפשר. Okay, I have one question, again me, Professor. רגע, ניתן הזדמנות בכל זאת, כן, אני מבין שוורד קופל היום לא באה. לא, היא לא, היא לא לא באה. כאן. לא, ושלמה לא הגיע. הוא לא הגיע. לא הגיע. ואנחנו בכל זאת 7? 8. איך? יש את ג'ודי ורחל ודניאל, וחוץ מזה החמישייה הפותחת. טוב, אנה, תשאלי. תשאלי ביתי ונען, כן. I was reading, אני ראיתי בקצטניק, זה היה in the Chaim Kaplan was also the Greenberg, he was also about the Katzetnik, he wrote some article, and he also was mentioned the Chaim Kaplan, that was the same, the very straight describing of the situation in ghetto in Warsaw. I have this book. It's really exactly the description. This is my first set. And second, my question it is to you, Professor, why we always speak about Mandra and we don't speak about the House of the Doll? אוקיי. השאלה, כמו שאני תמיד אומר, אנה, את שואלת שאלות נכונות, אבל התשובה היא מאוד פשוטה, כן? רק נשים אומרים, יכולות לעשות כמה פעולות בבת אחת. אני לא מסוגל. אני קודם רוצה לדבר על סלמנדרה, כשאני ארגיש שאנחנו כולנו מבינים מה זה סלמנדרה, אז נדבר על בית הבובות. אי אפשר בבת אחת. ויש לי עצה גם לאנה, עצה של זקן ורגיל. אנה, את חייבת לקרוא, את מעוניינת בקצטניק, הכל טוב ויפה, אבל את קוראת יותר מדי דברים שונים, וזה מבלבל אותנו ואותך. אם את מעוניינת בקצטניק, את צריכה לקרוא קודם רק את סלמנדרה. כמו שאני אמרתי בפעם שעברה, הרומן סלמנדרה זה המבוא להבין את קצטניק. אי אפשר לקרוא אשתיקה לדור ונשתיקה לדור, חתיכה פה וחתיכה שם. אנחנו עוסקים בתקופת השואה, שזוהי תקופה מסובכת מאוד, ואנחנו עוסקים בספרות שכתבו אנשים תחת שלטון הנאצים, וזו ספרות עוד יותר מסובכת. אני מציע לך, אני מבין, סלמנדרה בפולנית יש? לא. אמור להיות, אני חושב. אני לא מצאתי. אז תקראי את זה בעברית, ואת צריכה לשפר את העברית שלך רק על ידי קריאה בעברית. כי לא יכול להיות שבמשך חודשים על גבי חודשים, כמו פרפר, כן? את מדלגת מפרח לפרח, משפה לשפה, ככה לא תוכלי, איך אומרים ביידיש, דרגן צואטולק, לא תוכלי להגיע לתכלס. את צריכה, לדעתי, כן? זה רק דעתי, לנסות לקרוא את סלמנדרה בעברית, או לפחות לנסות. ולנסות זאת אומרת, לקרוא נגיד את 50 העמודים הראשונים, עם מילון ביד, שאם יש מילים שאת לא מבינה, זה לא קל, אבל זו הדרך היחידה, כדי שלא תרגישי כמו כלבלב באמצע משחק הכדורגל במערכה השנייה.
כן. דניאל, רצית להגיד משהו? כרגע לא במיוחד, אבל... אוקיי. ג'ודי, בכל זאת? בכל זאת משהו שבלה דיברה על זה פעם שעברה. לגבי, איך קוראים לו, הסופר האיטלקי, פרימו לוי? כן, פרימו לוי. כן. אמרת שהספר שלו מדבר על האדם יותר מזה, על היהודים. רגע, מי אמר את זה? סליחה, דניאל, מי אמר את זה? בלה, כן. בלה. כן. לא, זה מעניין, כי זה שם על הדגש על זה שיכול להיות שאנשים תופסים את זה שהשואה זה לא ספציפי, מכוון ליהודים ויותר לאנושות. אוקיי, אני רק רוצה על זה לספר לך שפרימו לוי, כן? כן. בהיותו באושוויץ, הוא ראה מה שקורה, הרי רוב היהודים איפה שהוא היה דיברו יידיש, כי הם היו יהודי מזרח אירופה, רובם, והוא שמע אותם מדבר יידיש, ופרימו לוי מספר שהוא למד יידיש כדי להבין אותם, כן? זאת אומרת, עכשיו, יש ביוגרפיה שכדאי לכולכם, מי שמתעניין בפרימו לוי, יש ביוגרפיה שכתבה, אני מנסה להיזכר בשמה, היא נולדה, זאת שכתבה את הביוגרפיה, היא נולדה במחנה עקורים, במחנה של displaced persons באירופה, והיא כתבה כמה ביוגרפיות, אחת מהן כתבה על פרימו לוי. אז תחפשו בזמן שיהיה לכם באינטרנט, A Biography of פרימו לוי, זוהי ביוגרפיה כל כך מפורטת, שהצרפתים, כן, התחילו לטעון נגדה, שזה יותר מדי מפורט. אני קראתי אותה בזמנו, ואין דבר כזה יותר מדי מפורט. זוהי ביוגרפיה שממנה לומדים על פרימו לוי הרבה דברים שאי אפשר לדעת בלי הביוגרפיה הזאת. היא גרה בצרפת, אני חושב שכיום היא צריכה להיות 70 פלוס, היא הייתה בארץ כמה פעמים, כרגע באמת שכחתי את שמה, ואצל פרימו, בביוגרפיה הזאת, מי שמתעניין יוכל לקרוא עליו הרבה יותר. עדיין אני שואל את ג'ודי אם היא רוצה לשאול או להגיד משהו. אם היא לא במיוט. היא יצאה. מה פירוש יצאה? עזבה את השיעור. אוקיי. אז זה אבל, אני לא יודע בכללי, אני יודע על זה. אוקיי. האם רחל פה? רחל פה. אוקיי. לפני שאנחנו ניגשים לכל היתר שתוכנן, האם יש לך קומנטר, משהו כדי להתמצא במה שאנחנו פה באמצע? כן. את לא חייבת, רק תגידי. אני אמרתי לבלה בבוקר, כן. שגם אני שקראתי את בית הבובות, והייתי צעירה מאוד, לא הבנתי את כל הרובדים, ובשיעור, בפגישה האחרונה שלנו הבנתי למה. שהוא יורד לכאלה פרטים שבגיל הוא לא הצלחתי לתפוס את כל התמונה כמו שהיא. גם אני קראתי את בית הבובות, עם עלייתי, אולי אפילו לפני שעליתי, וגם לא הבנתי כלום. ואז הייתי בן 18, 19, כן? זה נכון. ולכן אני מגיב למה שאת אומרת, אני חוזר שוב ושוב. מי שמתעניין בקצטניק, קודם צריך לקרוא את סלמנדרה, את הרומן. כי גם בסלמנדרה
יש פרק שמספר את הרקע לבית הבובות. אוקיי. ג'ודי חזרה אלינו. מיכאל, זו שכתבה את הביוגרפיה של פרימו לוי, זו מרים אניסימוב? בדיוק. זאת מרים אניסימוב, ועכשיו שאת שואלת אני אוסיף עוד משהו. מרים אניסימוב היא סופרת אינטלקטואלית בצרפת, שאני ניסיתי להתכתב איתה. למה? מכיוון שמרדכי שטריגלר, שכפי שאתם צריכים לדעת, אני עוסק בו הרבה ועסקתי הרבה, מרדכי שטריגלר ברגע שהוא שוחרר כניצול שואה, הוא התכתב עם האבא שלה, ויש לה מכתבים של מרדכי שטריגלר, הסופר ניצול השואה מבוכנוולד, ששטריגלר כתב לאבא שלה, והצעתי לה עסקה, שהיא תשלח לנו את המכתבים ששטריגלר כתב לאבא שלה, ואנחנו נפענח ונשלח לה בחזרה. שום דבר לא עזר. היא לא ענתה. לצערי הגדול. הביוגרפיה שלה על פרימו לוי בלתי רגילה. זו לדעתי הביוגרפיה הכי טובה שיש. סליחה, בלה, מרים אניסימוב. כן, מרים אניסימוב. אניסימוב. אניסימוב, אוקיי. ונדמה לי שהביוגרפיה הזאת תורגמה לעברית, כי אני כנראה קראתי אותה. כן, אני באיטלקית, אני קרא באיטלקית, אבל זה, אני עכשיו יש, the book of Primo Levi was the last interview with him before he was jumping from the... אוקיי, אנחנו לא יכולים לעסוק עכשיו בפרימו לוי, כי אנחנו עוסקים במשהו אחר. אני חוזר ואומר למי שלא שמע, היום לפני 2-3, העלו ביוטיוב את שתי הפגישות האינטראקטיביות שלנו בזום האחרונות. אז מי שרוצה לשמוע את מוניק דהן בפגישה מספר 128, כן, שהיא הציגה את הספר שלה, יכול להיכנס ליוטיוב. יש, יוטיוב, שיינטוך, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, וישמע את כל הפגישה הקודמת, וגם שתי פגישות הקודמות, 128, וגם זאת של יום שני, שאז המשכנו לקרוא את המאמר של מוניק דהן ושלי. דווקא רציתי לשאול כמה פגישות יש בזום, ביוטיוב שאפשר לראות אותם. יש 129 פגישות. כולם ביוטיוב? כולם ביוטיוב, 129 פגישות. עם הפגישה של היום, זה יהיה קרוב לכמעט 200 שעות של הקלטה של פגישות אינטראקטיביות. זה כבר בעצם כמה כרכים. אילו היה לי כסף, הייתי מתמלל את כל הדבר ומוציא יותר מכרך אחד, מפני שזוהי דרך של לימוד יידיש וספרות יידיש שלא קיים בשום מקום אחר. אני לא אומר שזו שיטה יותר טובה או יותר גרועה, אבל זוהי שיטה שונה. למי שיש סבלנות, הוא יכול, ולמי שיש 200 שעות פנויות, כן? זה לא פשוט. אוקיי, אני חשבתי שהייתי ברור שכל הפגישות נמצאות ביוטיוב חוץ משתיים, שמי שניהל את בזמנו שכח להקליט אותה. אבל עכשיו אנחנו דואגים
שלא נשכח. טוב, ג'ודי חזרה או לא? כן, חזרה. אני מבקש, מי שעוזב שיודיע שאנחנו נדע עם מי אנחנו מתקשרים. כן. רק שאלה, איך נכנסים בפגישות האלה ביוטיוב? מה לכתוב? מה אתה אומר? מה לכתוב כדי להיכנס בפגישות ביוטיוב? זה מה שאמרתי הרגע. אתם כותבים, learn, באנגלית, אתם כותבים, learn Yiddish and Yiddish literature online, וכותבים את השם שלי בלועזית, ואני חוזר איך כותבים את השם שלי, S-Z-E-I-N-T-U-C-H, שיינטוך, אני חוזר, S-Z-E-I-N-T-U-C-H, Learn Yiddish and Yiddish literature online, שיינטוך. אני מצרף גם קישור לזה בצ'אט פה למי שרוצה, שיוכל להעתיק אותו. נהדר, אבל אולי תצרף, יש קישור. הקישור מופיע במה שבלה שלחה לרשות ליידיש, כן? הם העלו באתר שלהם, העלו שני קישורים. השני שולח אתכם ישר ליוטיוב. אולי בלה יכולה למצוא את זה ברשות ליידיש. מתי הם העלו את זה? לפני שבוע, 10 ימים, אני אמצא את זה, ואז אני אוכל לשלוח. חבל עכשיו לבזבז על זה זמן. אני חושב שזה יכול להועיל לאנשים. אפשר, רק דקה או שתיים, אם אתם כותבים הרשות ליידיש, שיינטוך, אז גם נתנאל יכול לנסות, כן? שם הם מודיעים על הפגישות שלנו, ובקישור השני יש שני קישורים. הראשון זה לא מעניינכם כרגע. הקישור השני זה ליוטיוב. מנסים? כן, רגע. נדמה לי ב-25 בנובמבר הוא עלה, אם אני לא טועה. אוקיי, אני העתקתי את זה, תכף נראה אם אני יכולה לשלוח לכם את זה בצ'אט. אוקיי, שלחתי את זה עכשיו. מתי שלחת, נתנאל? אני לא שלחתי, אני לא מצאתי את זה. רגע אז. בלה, זה חשוב לי, כי זה חלק אינטגרלי של ה... כן, כן, עכשיו זה נמצא, כן. בצ'אט. כן, אני... ואני רוצה להגיד עוד דבר, לפני שאנחנו ממשיכים מה שהתחלנו בפעם שעברה, מה שהמשכנו בפעם שעברה. תראו, הקבוצה שלנו כרגע מתחילה לקבל אופי עשיר יותר, ואני מרגיש אחריות להתחשב בכולכם כיחידה אחת. זה לא אומר שאנחנו נתחיל הכל מההתחלה, לא. אבל אחרי שנגמור לקרוא את המאמר של מוניק דהן ושלי, ואחרי שנגמור לקרוא את העדות של חיים גרדס, שזה הכל אצלנו בתוכנית, אני אחשוב, כן, על פי מה שכל אחד יגיד, מהו הדבר
הכי חשוב לו שהוא מצפה למצוא בפגישות כאלה. ואז אני אעשה פריש מיקס, ואנסה לראות איך אפשר בלי לפגוע באף אחד, בוודאי לא בקבוצה שהולכת איתנו ממאי 2020, איך אפשר לעזור לכולכם. זהו, אז בלה שלחת לכולם? כן, עכשיו, שלחתי קודם קישור של הרשות למשהו אחר, אבל תיקנתי ושלחתי קישור יותר קצר, זה נקרא short URL. רואים את זה? בצ'אט? כן, כן, כן. כן, יש את זה שם, אני רואה. אוקיי. זה הקישור. כן. זה הקישור. טוב, עכשיו אנחנו ממשיכים את הפעם שעברה. אולי אני אגיד עוד משהו לפני. אני רוצה לסגור את כל הקצוות, ואני אגיד ככה, אף אחד מכם לא חייב שום דבר. אני רק מעלה אפשרויות, ואם מישהו רוצה לנצל את האפשרות, אז שתדעו. תראו, אני שוקל ברצינות. אני מספר לכם עכשיו מה שאני חושב בלילה כשאני לא ישן. אני שוקל ברצינות את הדבר הבא. אף על פי שבפגישות האינטראקטיביות שלנו אין אנו מתרכזים אף פעם על סופר אחד. ואנחנו מנסים להציג מפה של ספרות יידיש במאה ה-20, כולל תקופת השואה. ואף על פי שאנחנו שמים דגש די חזק על לימוד יידיש, על הכשרה שלכם כקוראים יידיש, שתוכלו להבין בעצמכם, דרך ההסברים שאני נותן, איך צריך להבין משפטים, איך צריך להבין מילים, תוך כדי קריאה של ספרות. אף על פי כך, בזמן האחרון, וגם מכיוון שזה אחת המומחיות שלי, אין לי הרבה, יש לי 2, שאין באקדמיה, לא בארץ ולא בחוץ לארץ, מי שעושה דברים כמו שאני עושה. וזה לא, אני לא מתהדר בזה, אני אומר שאני בבחינת, אני יחיאל שיינטוך, אני בבחינת רקדן בלט הכי טוב בקרב מוכרי מלפפונים בשוק מחנה יהודה. כמו שבשוק מחנה יהודה, אם אני ארקוד בלט, אני אולי אהיה הכי טוב בין המוכרים של המלפפונים, כן? אז יש 2 תחומים שבהם אני הקדשתי חלק גדול מחיי. אחד זה ספרות יידיש ועברית שנכתבה בגטאות ומחנות, ולכן אתם רואים במשך החודשים האחרונים שאנחנו נוגעים בזה לא מעט. והתחום השני זה הומור יהודי, כן, שפרסמתי לפני 2, ממש לפני פרוץ הקורונה, ספר, שנקרא החוש השביעי. כן? וחברי הזום דאז, כן? קיבלו ממני את הספר הזה במתנה. כן? אז הלילה, כשלא ישנתי,
אמרתי בליבי דבר כזה, שאני שוקל שני דברים. אולי באיזשהו שלב, הספר של מוניק דה האן הופיע לפני כשבועיים. אני אראה, אם מוניק דה האן תצליח למכור את הספר, שהרי המימון של הדפסת הספר זה על חשבונה. אף על פי שהוא יצא במפעל דוב סדן. התרומה שלנו הייתה בכל מיני דברים, אבל לא באופן כספי, כי האוניברסיטה העברית, ואני אומר את זה בהקלטה, לא כל כך מתעניינת במה שאני עושה כדי לממן את ההוצאות של פרסום ספרים של מפעל דוב סדן. אבל אם המכירה תצליח, ואין סיבה שהיא לא תצליח, כי קצטניק היום, כמו שאמרתי לכם, נדמה לי גם בהקלטה, יש כ6 אנשים שונים שמתעניינים וכותבים עכשיו מחקרים על קצטניק, אז אם המכירה הזאת תצליח, אז אני אשקול, אני לא יכול להגיד מתי בדיוק, שחברי הזום של הפגישות האינטראקטיביות האלה, בעקבות זה שאנחנו מדברים על קצטניק הרבה, ובעקבות זה שיש התעניינות כפי שאני רואה, אז אם יישארו עותקים, מה שאני קורא עוטפי ייצור, אז אני אשתדל לשלוח לכם מתנה, אבל אני לא יודע מתי זה יקרה, ואם זה יקרה. עכשיו, אם מישהו מאוד מעוניין לראות עכשיו את הספר של מוניק דה האן, ואין לו סבלנות לחכות אם ומתי אפשר לקבל מתנה, אם אפשר, אז הוא יצטרך לקנות את הספר ולהודיע לי, ואז אני אראה אם אפשר לעשות הנחה בעקבות זה שאנחנו קבוצה לומדת. זהו. אני רק מזכיר לכם, במידה וזה לא ברור מספיק, שהספר של מוניק דה האן, בסוף יש מפתח שמות ועניינים של יותר מ-40 עמודים. ואם יש מפתח כזה, אני טוען, כל אחד יכול מיד להתחיל לקרוא את הספר מהמפתח, להסתכל על הערכים עם העמודים, ולהתחיל להיכנס לנושא מדברים שמושכים את תשומת ליבו. כן? גם זאת צורה של קריאה. וזאת המלצתי לנתנאל, וזאת המלצתי לאודי מאלר. את שמו הזכרתי אולי לפני כמה פגישות, ואם הזכרנו את שמו, נגיד עליו כמה מילים. אודי מאלר כתב לי לפני יומיים, בערך, שעל פי המלצתי מלפני שנה וחצי, הוא פנה לפרופסור נתן כהן, והוא כנראה עומד לכתוב דוקטורט אצל פרופסור נתן כהן, על יחיאל פיינר, הסופר בשתי מלחמות העולם, שבזמן השואה שמו היה קצטניק. כאשר קראתי את המכתב שהוא כתב לי, אודי מאלר, ביוני 2020, ראיתי שכבר אז, עוד לפני שהוא החליט בכלל ללכת במסלול של דוקטורט, כבר אז הוא שאל את השאלות הנכונות,
ואז עניתי לו שעם כל השאלות האלה אפשר לכתוב כמה דוקטורטים על יחיאל פיינר. אז הנה לכם דוגמה איך שרוח הזמן, וגם העבודה שנעשתה ב-20 השנים האחרונות על קצטניק, כן, דוחפת 20 שנה אחרי פטירתו להמשך המחקר ולבנייה קומה על גבי קומה, מחקר על גבי מחקר, ואנו מקווים שהכל יהיה לטובה. ולכן אנשים כיום כותבים דוקטורטים עם סופרוויזיה, עם השגחה על ידי פרופסורים מנוסים. ואם הזכרנו את פרופסור כהן, אני תמיד מזכיר את העובדה שנתי כהן היה בין הראשונים שכתב על הספרות היפה בקרב חוגי אגודת ישראל, כאשר קצטניק הוא אחד מהם. אבל מכיוון שזה היה דבר צדדי בדוקטורט שלו, אז בדוקטורט היו נדמה לי 4 עמודים, וכשהוא הפך את הדוקטורט היו 6 עמודים, אבל אין ספק שלצורך המשך בניית קומה על גבי קומה, פרופסור כהן הוא כיום מועמד מצוין להמשיך ולהדריך דוקטורנטים חדשים. זהו. אנחנו ניגשים למאמר. השאלה, האם לכולכם בלה שלחה בפעם שעברה את המאמר של מוניק דיין ושלי? כן, היא שלחה לי, ואני הדפסתי אותו. לא, שלך כן, אבל האם לג'ודי ולרחל? כן, כן, לי יש. אני שלחתי, יחיאל. יופי. כן, תודה. גם לדניאל יש? דניאל, שלחתי לך, כן, נכון? כן, כן. טוב, אז עכשיו, בלה, אם את יכולה, איפה אנחנו הפסקנו ונדאג שכולנו... נתנאל, אתה יכול להעלות את זה, את הטקסט? כן, מיד, אני אפתח את זה אצלי גם. לדעתי בסוף עמוד 8, כאילו קראנו איזושהי רשימה, ונותרה פסקה מהמאמר שעוד לא קראנו. כן, כל אחד יוכל לעקוב או על ידי, אם אתם התפסתם אצלכם, או במסך. אוקיי, הנה זה. מאיפה אמרת שהיינו בלה? עמוד 8. אוקיי. כן, ראינו את זה? כן, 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 כן. אנחנו עכשיו עמוד 6. אוקיי. 7, עמוד כן, 8. זהו. עכשיו עמוד 8, קראנו אולי את בלה, הנקודה, אולי תזכירי בלה, קראנו את המכתב של התלמידה. בסדר, אולי תזכירי את המשפט האחרון שכבר קראנו, לקראת המשפט החדש. מה שסיימנו זה מכתב שכתבה תלמידה של קצטניק, כן, של פיינר. הגברת שמלצמן. כן, ולדעתי שם הפסקנו. אוקיי. או שקראנו אולי את ההערת שוליים הזו על יחיאל קמיניץ, מי זוכר? אני לא זוכר. אז בואו נקרא שורה שמביאה להערה, ואז The 8. You finished till the 8. You started with the 8. אוקיי. אז טוב, אני מקריא. תקריא, נתנאל? אין בעיה. מעלה 8. רק תגיד, אני מבקש שתקריא את השורה שמביאה בטקסט להערה, שנדע על מה ההערה, כן. זה סיכום, זה חלק מסיכום תנסה משפט אחרון לפני ההערה. אלה דברים שמסר מר ישוע אייבצ'יץ, זה לא הערה. נכון,
אני מבקש לקרוא שורה שמביאה להערה, לפני ההערה. זאתי לא הערת שוליים. זה לא הערה? חשבתי, זה לא. כן. זה זה חלק אחת מהרשימה מהנקודות שאתה הבאת. כן. זאת לא הערת בטקסט שוליים. תקרא, עד שתגיע להערה, תקרא שורה או משהו. אני אקריא את סעיף 8. יואל קמיניץ מחסידי סקירניביץ, כן, אני אומר את זה נכון? סקירניביץ היה מנהל בית חבצלת לבנות בלודג'. יחיאל פיינר התגורר בביתו. ייתכן כי הכתובת שרודמייסקה, שרודמייסקה 47 מופיעה במודעה עיתונאית למכירת ספר שיריו של יחיאל פיינר, צוויילן צוויציק, לידר, ורשה, תרצה, ראה להלן בעמוד 112, היא כתובת מגוריו אצל יואל קמיניץ, שהיה העורך שלו? לא, יואל קמיניץ הזכיר חדר בביתו ליחיאל פיינר. יחיאל פיינר גר אצל קמיניץ, כן? כמו שהיום אדם גר בסחירות אצל מישהו. אבל המישהו הזה לא היה סתם מישהו, אלא איך כתוב בהערה, מי זה היה קמיניץ הזה? אחד מחסידי סקירניביץ. ועוד ומנהל בית הספר חבצלת. שזה הספר הוא היה מנהל בית הספר חבצלת, ששם לימד קצטניק את הבנות. עכשיו, תראו, השאלה על פי החפץ חיים. כאשר החפץ חיים, זו הערה שלי מהצד, על פי החפץ חיים, לשון הרע, כן? הרי בספר שלו נגד לשון הרע, הוא מסביר שלא מדברים רכילות על בן אדם, שזה נקרא לשון הרע, אבל לשון הרע נקרא גם אם אתה מדבר דבר אמיתי על בן אדם, וזה יכול להזיק לו. השאלה היא, האם אני אקבל את פסיקתו של החפץ חיים, שבראשית שנות ה-30 היה בן 92, היה אחד מגדולי הרבנים, כן, בליטא, או שאני מקבל, או שאני אעשה משהו נגד הפסיקה שלו. האם, אתם תגידו, האם מותר לי לספר רכילות על יחיאל פיינר, ששמעתי מאנשים שהכירו אותו אז? וזוהי רכילות לא סימפטית. או שתגידו לי, אתם לא רוצים לשמוע, אתם לפי החפץ חיים מעדיפים לא לדעת מה אמרו בפולין על יחיאל פיינר, מישהו שידע עליו. כן. טוב, קראנו מה שאייפשיץ כתב עליו, שזה לא היה מאוד חיובי. אני יודע דברים יותר חמורים. נו, אז קדימה, נו מה, כבר תחזיק אותנו במתח? לא, תראי, נתנאל מחויב להלכה יותר ממני, ללא ספק. אז מה, ולא יודע, מה דניאל אומר, ומה ג'ודי ומה רחל אומרת. אנה, אני לא חושד שהיא בת רבנים, כן? כן. אז מה, יש לי אישור? חטא מתוק מדי, מה אני אגיד? החטא מתוק מדי. אחרי כל הסופגניות, נתנאל, נו, עוד חטא. מי אוכל סופגניות? מה, רק לביבות, ברור. אני מכריז שאני לא אוכל סופגניות, אני בורח מהם. אני לא מבין למה ברדיו מדברים על סופגניות כל הזמן, ולא מזכירים את הלטקס, את הלביבות. אצלי חנוכה זה רק לביבות, ולא סופגניות. הלטקס is very heavy for stomach. לא, תלוי איך עושים אותם. למשל ביתי, כן? שלשמחתי
כן, הגיעה מאירופה לפני יומיים לירושלים לבקר אותנו, אז היא בעד עשיית לטקס בתנור, בלי שמן. כן? אז גם זאת דרך, אבל זה לא אותו דבר. איך אומר יגאל גואטה ברדיו, חנוכה זה חג השמן. לטקס בלי שמן זה לא אותו דבר. כן? טוב, נרד מהלטקס. אז תראו, אני כן אגיד לכם מה שמעתי, אני באמת לא זוכר ממי. יכול להיות, אבל אני לא רוצה להגיד שמות, כי אני לא בטוח. אבל שמעתי את זה מאנשים שהכירו את המציאות בפולין, ושמעו דברים שאמרו על יחיאל פיינר. אולי זה יהיה פשיץ, אולי לא, אני לא רשמתי את זה בשום מקום, כי זוהי שמועה, וזוהי שמועה חצי הומוריסטית, חצי נבזית, ואין לדעת אם זה סתם אמירה של אדם שלא מסמפת את קצטניק. אבל היא הרשימה אותי למה מתלבשים על קצטניק בצורה כזאת. ודווקא בחוגים של אנשים שומרי מצוות. אז זה הולך ככה. אצל מה שמו אמרנו שהוא גר אצלו? קמיניץ. קמיניץ מנהל בית הספר לבנות חבצלת, שהיה חלק ממערכת חינוך של בנות יעקב, שהייתה מפוזרת בכל פולין. הוא הזכיר חדר ליחיאל פיינר. עכשיו, עד שיחיאל פיינר התחיל להתגורר שם, בלודג', נכון, אנה? בשולמיסקה? כן, שולמיסקה. בלודג', והיה שם מורה, כן? יחיאל פיינר אז, עוד לא הייתה לו אישה, לא הייתה לו משפחה. מדברים פה על 1931-2, כן? וקמיניץ גר עם אשתו ולא היו לו ילדים. והשמועה הזדונית, ככה אני שמעתי, שאחרי שיחיאל פיינר התחיל לגור בבית של קמיניץ, אשתו של קמיניץ נכנסה להיריון. זה כל מה שהשמועה אומרת. עכשיו, לשונות רעות, הומור, נגד, אני לא יודע. אבל זה מה שאמרו. זאת אומרת, אנחנו רואים, אם להעביר את זה על פסים מחקריים, שהיה כבר אנטגוניזם, כמו שבלה ציטטה את אייפשיץ, היה אנטגוניזם מכל מיני כיוונים נגד יחיאל פיינר. א', כי הוא אולי עזב כבר את ישיבת חכמי לובלין, ב', כי הוא התלבש ובחזותו הוא הזכיר משורר, כן, צעיר, וככה הוא גם הופיע, כן, בערבים ספרותיים, אבל לא מחוץ לחוגים החברתיים שלו, אלא בתוך פועלי אגודת ישראל. הוא בעצמו נחשב, וכך היה לו תפקיד להיות נציג הצעירים של פועלי אגודת ישראל. זאת אומרת, הוא התחיל להתנהג כיהודי שומר מצוות מאגודת ישראל, צעיר ומודרני. מודרני עד כמה שהגבולות של פועלי אגודת ישראל היו מוכנים לסבול. ואייפשיץ הוא הדוגמה בזיכרונות שלו, כשהוא מספר שהיו זורקים בני 16, שבאו לשמוע אותו קורא שירים את פיינר, היו זורקים עליו מגבות רטובות כביטוי למחאה שלהם על השירים שלו וכולי, כן?
יש לנו כאן בעצם סימפטום של סינדרום של מאבק בין המודרנה שחדרה לתוך פועלי אגודת ישראל הצעירים, לבין כל הרוח בפועלי אגודת ישראל ובאגודת ישראל, כן? להסתגר בפני רוחות מבחוץ. כן, אז נתנאל, היית באמצע קריאת ההערה. האם סיימת? הייתי באמצע קריאת סעיף 8 בספר שלך. אוקיי. עוד נמשיך במאמר. תגיד, הגעת להערה? אין הערה. אז רגע, אז קודם קראת את ההערה שדיברנו עליה? זאתי לא הייתה הערה, זה היה סעיף 8 מהספר שלך, שיחות עם יחיאל דינור קצטניק. כן, אבל בלה אמרה שאנחנו עצרנו באיזה הערה. לא, זה הטעות שלי, זו לא הערה, זה סעיף 8, בין בסדר. רשימה של סעיפים ש... יופי, אז אני הוטעתי. אז נתנאל, תמשיך, אבל תקרא לא מהר. אוקיי. אנו מביאים להלן בפעם הראשונה תרגום של המבוא מיידיש לעברית של ספר השירים. במבוא מנוסחים לראשונה עקרונות הפואטיקה של יחיאל פיינר, בהיותו יוצר הכותב בין הגילאים 17 עד 22. במבוא בולטים הרעיונות המרכזיים בשירים שיופיעו בספר כולו, כגון חיים מתוך קדושה, שליחות המשורר, חזיונות אפוקליפטיים ומצוקה קיומית יהודית. במבוא מופיעה התנצלות המשורר בפני קהל הקוראים הפוטנציאליים, כי רצונותיו לכתוב שירה שמתגמלת בתוכה את הזיקה להתעלות אנושית וקדושה, אינם מתממשים ביצירתו נוכח המציאות העגומה שבה הוא ובני עמו חיים, מציאות שאותה שומע עליו לשקף כשליח ציבור. סומה עליו, מלשון סים, אוקיי. כשליח ציבור. רק רגע. אני רוצה שזה יהיה ברור, כי היו פה שיעולים שקטעו לנו את העניין הוא, מה שנאמר כאן בצורה פשוטה, המבוא של יחיאל פיינר מדבר על האידיאל של המשורר בזמן הנתון שבו המבוא נכתב. השירים עוסקים במשהו לגמרי אחר, עוסקים במצוקה של המשורר כאדם. זאת אומרת, יש כאן איזה חוסר תואם בין האידיאל של יחיאל פיינר, שחושב מה משורר צריך להיות, לבין השירים שהוא מביא כאן כבן אדם, לא כמשורר, ואולי בגלל זה אני אומר, אחרי מלחמה הוא רצה לשרוף את הספר הזה. תמשיך. בולט במבוא הפער והכיתוב בין היצירה האנושית האומנותית, שאצל פיינר מגולמת בתיאור הפרנסוס מהמיתולוגיה היוונית, לבין החזיונות המבעיתים שפיינר מגדיר כחזיונות פוטוריסטים או כתיבה אימג'יסטית. אימג'יסטית, משון אימג'. כן, הייתה תנועה בעולם, תנועה אימג'יסטית של סופרים. אז הוא מתייחס במפורש לשתי תנועות, לתנועה הפוטוריסטית מראשית הסופרים, ולתנועה האימג'יסטית של אותה תקופה. כן. יאיר, אתה יכול לעבור למיוט? כן, עשיתי את זה. Only the cold, not nothing more, I hope, really. No, he said that he has a cold. Okay. כן, תמשיך, דניאל. במבוא משתקפת ראייתו החזיונית של פיינר, ראייה שמאפיינת את כל יצירותיו בין שתי מלחמות העולם, חזיונות של חורבן ואסון, כאלה שהתממשו בתולדות חיי העם היהודי, וכאלה שהוא מעצב ומטרים מתוך נבואות הלב. מטרים, זאת אומרת,
הוא כותב עליהם לפני שהם קוראים. זאת אומרת, הטענה כאן אומרת שבכתביו ביידיש בין שתי מלחמות העולם, יש כבר סימנים שאסון שאחר כך קרה בשואה. הלאה. אוקיי. עקבות ברורים לאופי כזה ביצירתו, מצאנו ביצירות שפרסם בין שתי מלחמות העולם בעיתונות ויידיש. יצירות שאנו מקווים לפרסם בכרך נפרד, כרך דו-לשוני ביידיש עם תרגום לעברית. רק רגע, דניאל. פה קראת משפט שלא נתן לי הלילה לישון, לא אגיד כל הלילה, אבל ודאי שעה שלמה, ואני רוצה, אני באמת, מה שאני עומד להגיד, אני באמת מבקש את עזרתכם, אף על פי שאתם לא מנוסים בבעיה הזאת, אבל אני קצת חסר אונים, ואני מבקש שתאמינו לי, אני לא עושה מניפולציה של הנפש שלכם, אני באמת במצוקה נפשית. זה לא רגיל, כן, שמרצה, אבל אני לא מרצה, אני מנסה לנהל איתכם דיאלוג. אני חייב להתייעץ איתכם, כי יש לי דילמה קשה. לפני חצי שעה סיפרתי לכם, לשמחתי הגדולה, שבין 5 ל6 אנשים שונים עומדים בכתיבת מחקרים על יחיאל פיינר ועל קצטניק. והנה דניאל כתב עכשיו, קרא עכשיו, שמוניק דיין, לא דניאל, סליחה, נתנאל, שמוניק דיין ואני עובדים על ספר בעתיד, אני מעריך שזה לא יהיה פחות מ6 שנים, אם בכלל נצליח להתגבר על כל הקשיים שבדרך, והם גדולים, פעם אחרת אני אספר, אבל עובדים על זה יותר כבר 2 וזה הולך, אבל זוהי עבודת נמלים, ומוניק דיין, דוקטור מוניק דיין ואני עוסקים ב10 דברים אחרים, ולכן הקצב הוא איתי. אז מה הבעיה שלי? אני מקבל לפני יומיים, כפי שסיפרתי לכם, מכתב אימייל, ושם נאמר שיש מי שעומד לכתוב דוקטורט על יחיאל פיינר, ויצירתו בשתי מלחמות העולם, והקשר בינו לבין היותו קצטניק בשואה. ואני מיד כתבתי לו, יופי, הלוואי וירבו כאלה שעוסקים במסכת הזאת, בסוגיה הזאת, ושיותר מאדם אחד ייכנס לעובי הקורה, ויכתוב מה שהוא מסוגל לכתוב. אבל, ופה באה השאלה, הייתי אומר, המתודית בכל הנוגע לאתיקה באקדמיה. האם יש לי זכות לבקש מאותו אדם שהוא יגיד לי כל מה שהוא מוצא שאני לא מכיר, בגלל שזה אותו נושא, והאם יש לו זכות ביחד עם המדריך שלו לבקש ממני וממוניק דיין שנמסור להם כל דבר שמצאנו ושאין להם. יאיר, מה אתה אומר? זה באמת מסוכן, לא יודע איך צריך גם לעודד את המחקר וגם לעודד את כל אלה שעושים את הדרך שאנחנו עוסקים,
ובו בזמן לא לעורר עוינות ולא לעורר תחרות מיותרת. יאיר, מה אתה אומר? אתה יודע להיות יאיר. סליחה, הוא אמר שהוא לא יכול לדבר. סליחה, אני שכחתי, ואני יודע שהוא מצונן, אז בבקשה, נתחיל עם רחל. אני יודע שאני מעמיד בפניכם שאלות שלא חשבתם עליהן, אתן לא חייבות לענות, רק אם יש לכם רעיון. הייתי רוצה להגיד לך שכן, שצריך לעשות חילופים, כי למען תועלת האנושות, היקום, האנשים, אבל אני לא בטוחה שזה יתקבל יפה, שאנשים יסכימו לזה. נכון, לתשובה שלך שצריך לעשות חילופין, אני אגיד מה שאמרו במאה, נדמה לי, ה-17, כאשר באירופה טרפו את יאן הוס, רפורמטור של הנצרות, זימנו את כל האנשים הלא יהודים באותה עיר, שמו אותו על מדורה, והייתה זקנה שישבה בשורה הראשונה, ועשתה איזה סוודר, והיא רצתה לעזור לטרוף אותו, אז היא לקחה איזה זרת קטן וזרקה אל האש. ואז אמרו על הזקנה הזאת, סנקטה סימפליציטס, זוהי תמימות קדושה. הרי את בתשובתך בעצמך אומרת, כן, שצריך להיות תמים, כדי להבין שהעסק יעבור בשקט, ושכולם ישמחו. הרי תראי, את לומדת אמי, מה את לומדת? אני? כן. אני לא לומדת בכלל, אני את שלי כבר עשיתי. אני בפנסיה ומתעניינת מאוד ביידיש. אדם מעולם לא גמר לעשות מה שהוא יכול עד 120. מה המקצוע שלך, אם מותר לשאול? הייתי גננת. יפה. אז, ואת לא מתנדבת באיזה גן? לא. בסדר, מגיע לך לעשות פנסיה וכו'. אבל את עושה משהו עם הזמן שלך אחרי הפנסיה? כן, אני לומדת יידיש בבר אילן, אצל ורד, ואני לומדת גם תיאטרון ביידיש. נהדר, אבל אני מסכים שדילמה כמו שאני נמצא בה, זה עדיין לא נכנס לחיים שלך, ולכן לא ממך נוכל ללמוד על בעיה קונקרטית. מה אומרת ג'ודי? כן? אני מוכן להשמיע את דעתי. חכה, עכשיו ביקשתי מג'ודי. עוד מעט נגיע. ג'ודי? היא במיוט? היא במיוט, אבל... למה היא צריכה? אי אפשר ככה, אנחנו עושים דבר אינטראקטיבי. אני אבקש מכולכם לא להיות במיוט, כשזה לא צריך. היא שומעת אותנו? אני לא יודע. אנחנו לא יודעים, כי התמונה שלה לא מופיעה על המסך. יאיר, מה רצית? בבקשה. עוד. רגע. מכיוון שאתה בברנז'ה, ואולי אוכל ללמוד משהו, כי אני באמת במצוקה. אם כי יש לי פתרון, אבל זה אני אגיד בסוף. כן. הם חייבים, כל דבר שאתה חקרת או פרסמת, לתת במקורות, לכתוב את כל המקורות שתלויים בך או שאתה פרסמת, ואיפה פרסמת ובאיזה מקום ובאיזה עמוד וכו'. הם חייבים לציין את זה. ואחרי הכל, אם הם מוצאים דברים חדשים, בבקשה, אבל הם חייבים לציין את כל התרומה שלך. ככה בכל זאת באקדמיה שאני מכיר. אני היום למשל מקבל כמעט, אני לא קורא את זה באימייל, אני כותב, הזכירו אותך בלינקדין היום פעמיים, הזכירו אותך בלינקדין פה ושם. בסדר, חייבים להזכיר את מי שפרסם. יופי. יאיר, אתה באמת מדבר מפי. אני חושב שהפתרון במצב כזה הוא ששני הצדדים, ואולי יש עוד צדדים, יגידו,
אחד יגיד לצד השני, אתם תהיו הראשונים שאנחנו ניתן לכם את כל האינפורמציה של המאמרים שפרסמנו על הנושא. אנחנו נבנה ביחד את חקר הנושא על ידי שנסתמך אחד על הפרסומים של השני. אבל מה שמשתמע מכאן הוא שלפני שכל אחד מפרסם את תוצאות מחקריו, זה אתי ביותר לא ללחוץ על הצד השני למסור לך אינפורמציה שעדיין לא זכתה להופיע בפרסומים בדפוס. אני רק... מה? זה מובן מאליו. או יאיר, המובן מאליו זה לא מה שקורה באקדמיה. לי קרה פעמיים לפחות, אם לא יותר. יום אחד, וזה היה לפני 35 שנה לפחות, כותבת, חוקרת, ואני לא אגיד שמות, חוקרת מאוניברסיטת תל אביב, זה דברים שקרו, כדי שתבינו שהמצב לא פשוט, ואנשים לא שומרים על אתיקה בעבודתם כחוקרים. אז אחת שכותבת דוקטורט, אז, לפני, אני לא יודע אפילו אם עוד חיה, כותבת למישהי שהייתה בקשר איתי בעניין אחר, ומבקשת, לא, פה אני מבלבל, היו 3 מקרים. האישה כותבת לי אישית, והיא אומרת לי ככה, אני שמעתי שאתה עומד לפרסם ספר על יצחק כצנלסון מגטו ורשה, שכתבת ספר ואתה עוד לא פרסמת. אנא, תשלח לי את כתב היד, ואני עוד אגיד לך תודה. זה לא הזוי? כן, כן. אני אפילו לא עניתי לה. חוצפה שלא ייתכן. וזה היה בשביל איזה דוקטורט שהיא כתבה. מקרה שני, מישהי, ולא אגיד שמות, שהייתה חברה של איזה חוקר בחוץ לארץ, שידע באותה תקופה בערך שאני כותב ספר על יצחק כצנלסון. הוא פנה אל המישהי הזאת שהוא ידע שהיא בקשר איתי, ואמר לה שהיא תבקש ממני שאני אשלח לו את כתב היד, כי עוד לא פרסמתי את הספר, והוא יגיד לי תודה. זה לא מקרה אחד. והמקרה השלישי, טוב, זה מספיק. זה מספיק. זאת אומרת, העניין הוא לא פשוט. ולגבי אתיקה באקדמיה, פעם אחרת נדבר על כך כמה שבני אדם מתפתים לקחת דברים שמישהו אחר השיג או כתב או הגיע למסקנה, ולהביא את זה כאילו הם חשבו על זה או כאילו הם השיגו את זה. מה? אני אומר, א' זה מכוער מאוד, ב' במדעי הטבע זה הרבה יותר חתוך, זה הרבה יותר ברור. נכון. מדעי הרוח זה באמת יותר, כנראה יותר מסובך. נכון. טוב, אז אם כן המסקנה היא שרק על סמך דברים שנתפסו, אז אנחנו יכולים לשתף אנשים אחרים שעושים מה שאנחנו עושים. טוב. בינתיים השיעור הסתיים כבר. כן. עוד לא התחלנו, אוקיי. זה פעם ראשונה שעוד לא התחלנו והוא הסתיים. אני מבטיח בפעם הבאה להתחיל ישר עם המאמר, ולא לעשות הקדמות, אלא אם יקרה משהו באמת יוצא דופן, שאני אחשוב
שגם אתם יכולים ללמוד מזה משהו, אבל גם אז אני נורא אתאפק. סליחה, הערה אחת. כן. אסתר הרצוג כתבה לי כן. שהיא מוכנה לשלוח לך במתנה ספר. אז בבקשה תגיד לה, תזכיר לי מה היה הנושא? סליחה? על האישה בשואה, נכון? האישה בשואה, כן. אגב, אסתר הרצוג נולדה במחנה עקורים. אוקיי, אז תגיד לה שאמרת לי ושאני מאוד שמח, ושדבר מינימלי שאני יכול לעשות, זה להשתדל עם חוסר הראייה שלי, לקרוא בספר, ולהביא אותו לזום, לדבר על זה, וגם לשתף אנשים בזום, כן, קרובים בזום שעוסקים באותו נושא. יופי, תודה רבה. פנה היא לבן. יופי, תודה רבה, ונתראה ביום תודה לך. שני. בבקשה. תודה רבה, את ההקלטה ואת השידור. שבת שלום. שבת שלום, להתראות. שבת שלום, להתראות.